הישיבה של בני אליהם זה ישיבה שאני מכיר, ואני מכיר כמה תלמידים שנכנסו שם, הצליחו מאוד, זה באמת אפילו הפך אותם להיות בני תורה ממש. וודאי זה מוסד מאוד מאוד חשוב פה בארץ ישראל, וחס ושלום שבגלל שהממשלה הוריד לעזור להם, זה הם חס ושלום במצב שקשה להם להמשיך. זה ודאי מצווה גדולה מאוד מאוד לעזור להם, יהיה מגבית פורים, לעזור כמה שאפשר שהמוסד, הישיבה בני אליהם ימשיך וימשיך להגדיל תורה ולהאדיר. לצורך הדבר הזה, בחורים לקחו על עצמם להתרים אנשים, אז אני מאחל לכל בחור שיהיה לו הצלחה גדולה לכל מה שהוא רוצה להשיג, וכל אחד יעזור לבחורים שישיגו מה שצריכים להשיג.